חברים כאן, אני ביום של חיי גנב. כאילו לא גנב, כאילו חתיך במיוחד. אני שם לי זה החבר שלי מושיקו שיצא אתמול מהארון. אין לו בעיה שתסתובב והכל המדברים יכול לרצח אותך בצגנים. אז היום אנחנו עושה את הבייסקו. איזה רביינו, כן. זה טוב. לא אכפת לי. אבל למה לי שאני לא ידעה? אני לא אמורה, אני גנב. זה יום בחיי גנב. אמר לי שאני יום בחיי גנב יקרוע. יום בחיי גנב. וואו. אני נינג'ה. אני נינג'ה במובן. זה חבר שלי, משיקו, כבר ציינתי אותו. הוא לא סיים אותי. הוא סיים. מה קורה? מה קורה סבבה? יש לי שיני קולט ברגע שאני רואה מישהי. די, קמריצ'קו. קוראים לו בפסוק נכנס במובן. ואנחנו כאן בסאוט פארק קונוצ'ה. כן, האנגלית שלי היא יותר פרפקט מפרפקט. מי שלא יודע, עשיתי 0 יחידות באנגלית. כן, חברים, 0 יחידות. כן, חברים, קוראים לי בפסוק נכנס במובן. הוא באמת עשה 0 יחידות. אמא אלוהים, בשבילך נסעתי סתם לא נסעתי. מה זה הקוד הזה? פשוט רק רגע עושה לראות איפה אתה. אני בתחת שלך. אל תדאגוני, צנזר הכל, שלא תראו מה אני עושה. אני מצלם אותו. אם אתה מצלם אותי, אני מוריד לך את הראש. תוריד את המצלמה. אני אפליץ לך על המיטה. מה קרה? כמה סלויים? קרה, טוב חברים, זה היה ביום בחיי גנב, נחזור ביי.